שוב אני שמח להגיע כאן למקום הקדוש הזה, בית כנסת תפארת ירושלים, לעדת היזדה בשכונת הבוחרים, וכמדי שבוע אנחנו עוסקים כאן בכל מיני סוגיות מעניינות. שבוע שעבר התעסקנו בסוגיה מאוד עמוקה בענייני קבלה, ולכן היום חשבתי שיהיה יותר נכון להוריד אתכם חזרה כאן לארץ ולהתעסק בהלכה. ההלכה שאנחנו רוצים לעסוק בה היום היא הלכה מאוד מעניינת ומרתקת בעניין הלכות אבלות. האם נכון, האם ראוי להתאבל על אנשים שלא שומרו תורה ומצוות, אנשים שהם היו מחללי שבת בפרסיה, כל שכן אם הם היו אוכלים ביום הכיפורים, כל הסוגיה הזאת, האם ראוי להתאבל עליהם ולשבת אבלות עליהם או שמה לא. אני מבין שמחד גיסה אנחנו כואבים מאוד, אנחנו לא שונאים את החילונים, אנחנו אוהבים אותם. אני רק רוצה לתזכר שאני בעצמי בעל תשובה, ואני עוד מתפלל על הרבה מבני משפחתי שיחזרו בתשובה, אבל אין לנו שום שנאה לחילונים. אנחנו אוהבים את החילונים והם אחים שלנו, ואנחנו מקווים שיום יבוא וכולם יבינו שהשם הוא האלוהים ויעבדו אותו שכם אחד. וכל שכן במותם שכואב לנו שאין כבר תכלית, אחרי שהוא מת כבר אין סיכוי שיחזור בתשובה. הגמרא אומרת בחגיגה בירושלמי, תשב אנוש עד דקה, עד דכדוכה של נפש אנחנו מחכים לו, אבל אחרי שהוא נפטר, והוא נפטר רשע לפי הגדרות התורה, אין מנוס. מה אתה רוצה שאני אעשה? יתייך את ההלכה? הוא נפטר רשע. אז נכון, כל ימיו עשינו כל שאפשר כדי לקרב אותו, להראות לו פנים צוחקות. לנו אין שנאה לחילונים, אנחנו אוהבים את כולם, אנחנו מתפללים עליהם, אנחנו מנסים לקרב אותם, לשלח יד חמה כדי להכניס אותם תחת כנפי השכינה, וברוך השם רבו כמו רבו בעלי תשובה בכל אתר ואתר, אם זה בארץ ואם זה בתפוצות הגולה. אבל אחרי שהוא כבר נפטר מהעולם, והוא נפטר בלי תשובה, והוא רשע לפי הגדרות התורה, ותכף אנחנו נעשה הגדרות ברורות מה זה רשע, האם ראוי או לא ראוי להתאבל עליו, כי סוף סוף אנחנו מוצאים דברים מאוד מאוד חמורים בשולחן ערוך ובפוסקים מה שהם כתבו. החזון איש, אני רק רוצה לתזכר, הוא כותב שמה שהם קוראים אהבה אנחנו קוראים קראת. אז איך אפשר בכלל למצוא איזה משק משיק? איך אפשר לגשר בכלל? מה שהחילוני מצוי קורא לו אהבה, אתה קורא לו קראת. הרי מה זה אהבה? זה הרגש הפנימי העמוק ביותר שיכול להיות. ואתה מטיח את זה על פניו וקורא לזה קראת, שזה העונש הכי חמור שיכול להיות. אז איך אפשר להשוות? איך אפשר לקשר? אז אני עוד הפעם, מבחינת קירוב רחוקים, אין כמוני כל כך רוצה בקירוב רחוקים, שהרי אני הייתי שם ועכשיו אני כאן, וברוך השם, השם הוציא אותי מהבקעה ההיא והיא מלאה עצמות, והשיב אותי חזרה לדרכי אבות, ואני שמח מאוד על הזכות הזאת שהשם החזיר אותי בתשובה, וזיכה אותי באמת מי אדם שלא שמר תורה ומצוות, מחלל שבת בפרסיה, שזכיתי באמת לחזור בתשובה אחרי שחיפשתי את שאהבה נפשי והקדוש ברוך הוא באמת עזר לי. אבל אני שואל לך, ובכוונה אני מזכיר את זה בשיעור הזה, שלא יבואו ויגידו כאילו אני מטיח משהו עליהם, הרי גם אני הייתי שם, אז שלא יבואו ויגסו כאילו איזה סרטון או איזה יוטיוב שאני נגדם. אני לא נגדם, כי אני הייתי שם, וגם לצערי חלק עוד מהקרובים שלי עוד שם. אז אנחנו באמת רוצים את ההלכה הפשוטה, הגרד ההלכה, מה צריך לעשות. מבחינת קירוב רחוקים, כל מה שאפשר לקרב רחוקים. והערכתי בזה שבשו"ת מרכבות תרגמן בחלק א' סימן א', בחלק ד' סימן א', הבאתי את הזוהר בהרבה מקומות, זוהר חדש בדף למד א', זוהר לך לך בדף פי ת', זוהר תרומה בדף קוף קף ח' עמוד ב', הערכתי בכתובים, הערכתי בעל פה, אבל עכשיו אני לא מדבר על עניין קירוב רחוקים, אני מדבר על הלכה גרדה. האם יושבים עליהם שבעה, האם הקרובים שלהם הם חייבים בהלכות אבלות, הלכות ענינות, או שמה לא, הם לא חייבים. כי מה שקרה לחילונים בימינו, איבדו את הזהות היהודית לגמרי, איבדו את הדרך האבות לגמרי, התערבבו בגויים, ועכשיו השאלה היא שאלה שעולה על שולחנן של מלכים, כי הרבה בעלי תשובה יש בדור הזה, האם הם צריכים לשבת שבעה על ההורים שלהם? האם הם פטורים מתפילין ביום הראשון, ביום של העניינות? האם הם פטורים משבעה ימים מתלמוד תורה, מעונה ביום הראשון בליל מצווה? וכל הסוגיה הזאת מתפרסת להרבה אנפים. רבותיי, עד כאן הצגת הדברים, וולקאם אבורד. שמחים לארח אתכם בטיסה שלנו, 7-7-8 כמו תמיד. שימו חגורות, אני מקווה שהטיסה הזאת תעבור בשלום, כי אני יודע שהנושא רגיש מאוד ונתון לפורענות.
כי יכולים לתפוס אותי בכל מילה שאני אגיד ולעשות מזה כותרות, כאילו אנחנו נגד. ואני חוזר ואומר, אנחנו לא נגד, אנחנו בעד. אנחנו בסך הכל מנסים לברר הלכה, מה ההלכה הצרופה, ההלכה הפשוטה באותה סוגיה של מחללי שבת בפרסיה, האם יושבים עליהם שבעה או לא. אז ה-first destination, היעד הראשון שלנו יהיה מסכת צמחות. מסכת צמחות בפרק ב' הלכה ח' כתוב כך. כל הפורש מהציבור, שימו לב להגדרות, כל הפורש מהציבור, וזה ההגדרה העיקרית, פורש מהציבור, תכף נראה מה זה פורש מהציבור, מי זה פורש מהציבור, וכמובן הכוונה לציבור של עם ישראל, לשומרי גחלת הדת, לאלה שמעבירים את לפיד המסורת מדור לדור עד משה בסיני, ואלה שהם לא ככה, הם פרשו מהציבור. כל הפורש מהציבור, אין מתעסקים איתו בכל דבר. אחיהם, קרוביהם, לובשים לבנים, מתעטפים לבנים, אוכלים, שותים, שמחים, שנעבדו שונאיו של מקום, שנאמר עלו משנאיך השם אשנא, ותכלית שנאה שנאתים לאויבים היו לי. מה יוצא מפה? יוצא שאם חילוני נפטר, אפילו זה אבא שלו, לכאורה ככה יוצא. אחיהם, קרוביהם, לובשים לבנים, מתעטפים לבנים, אוכלים, שותים, שמחים, שנעבדו שונאיו של מקום. אז לפי ההגדרה הפשוטה הוא שונא של הקדוש ברוך הוא, הוא לא עשה מה שהבורא ברוך הוא אומר, אז חפלה, חפלה, זה בפשטות. לא אמרתי עד כדי כך להגזים, להזמין אולם בתלפיות, להזמין קטרינג, חמש מנות, להביא את להקת שפתיים ולנגן, לא אמרתי עד כדי כך, חלילה, דמעה בעין בוכה ולב שמח, דמעה בעין בוכה שהוא מת בלי תשובה. הרי הוא נפטר חילוני, מי יודע מה מחכה לו עכשיו? אם אתם הייתם יודעים על כל קראת אחד כותב השאלה זה גלגול בעולם הזה, אז חילוני בשבת אחת עובר לפחות על איזה 200 קריטויות, 300 קריטויות. מה הוא יעשה? איפה הוא בא? לאן הוא הולך? איפה הוא ישים את הראש שלו? אז אני מכיר את הגמרא בשבת, אם היה ידיעה או לא היה ידיעה, אם נשכח, אם לא ידע, אם הכיר, מלא פלפולים בזה. אבל באופן הכללי, כל הפלפולים האלה זה בעולם הזה. מה יהיה איתו בעולם הבא? מה יקרה בעולם הבא? אז עכשיו דמעה בעין בוכה שהוא מת בלי תשובה. ולב שמח שעבד רשע מהעולם, בעבוד רשעים רינה. אולי יש עוד סיבה למה לב שמח, שעד עכשיו הוא היה מתחייב בגיהינם עונשים. מעכשיו הוא הפסיק את ההתחייבות של העונשים שלו. אז אולי זה טוב שהוא מת. כי עצם זה שהוא מת, נפסקה קופת החובות שלו. בהנחה שהוא לא השאיר פה עוד עבירות שממשיכים לעשות לו דיווידנטים של עבירות. מה שהגמרא אומרת, סמך ג' עמוד ב' מסכת יבמות, נבחר מוות מחיים. נבחר מוות לרשעים, עדיף להם מוות מחיים. למה? שלא יחיו ויתחייבו עוד בעבירות ויתחייבו יותר גיהינם. זאת אומרת, כשהוא מת בגיל 20 רשע, אז יש לו גיהינם קטן. וכשהוא מת בגיל 100 רשע, אז יש לו גיהינם ענק. למה? כי יותר זמן לקח לו לעשות עבירות. זה העניין. עכשיו, האם זה הלכה פסוקה? מה אני ציינתי? אני הבאתי מסכת צמחות. שהגמרא אומרת, כל מי שפורש מדרכי ציבור, לובשים לבנים, מתעטפים לבנים, אוכלים, שותים, שמחים, נאבד צונו של מקום. זה מסכת צמחות. לא כל מה שמובע במסכת צמחות זה הלכה פסוקה. האם זה הלכה פסוקה? אז כן, כל הראשונים מביאים את הלשון הזאת. בהג, עריף, הראש, עריץ גיאת, מורדכי, רבנו ירוחם, אסמג, הרמב"ן בתורת הבית, הרוקח בהלכות אבלות, מהר"ם מרוטנבורג בהלכות צמחות, כל הראשונים מביאים את זה. שמי שפרש מדרכי ציבור, אוכלים, שותים, שמחים, רמב"ם, הלכות אבלות, פרק א' הלכה, הלכה י' ומרן שולחן ערוך מעתיק מילה מילה את לשון הרמב״ם יורד יא סימן שין ממאי סעיף ה' יצא, מה אתה רוצה יותר מזה? מי שפורש מדרכי ציבור אוכלים שותים שמחים אפילו לא צריך להתאבל עליו. מה זה הגדרה של פורש מדרכי ציבור? רמב״ם כותב שמה, אני מקריא, כל הפורשים מדרכי ציבור, תגידו לי אם זה לא הגדרה של היום, לא להאמין, רמב״ם, לפני 850 שנה. והם, מי אלה הפורשים מדרכי ציבור שלא מתאבלים עליהם? הם אנשים שפרקו עול המצוות מעל צווארם, ואינם נכללים עם ישראל בעשיית המצוות, לא מקיימים שום מצוות, ולא בכבוד המועדים, ולא באים לבית הכנסת, ולא באים לבית מדרש, והרי הם כבני חורים לעצמם כשאר אומות העולם. זה בדיוק.
וכן האפיקורסים והמומרים והמויסרים, כל אלו אין מתאבלים עליהם, אלא אחיהם ושאר קרוביהם לובשים לבנים, מתעטפים לבנים, אוכלים שותים שמחים שנעבדו שונאיו של מקום. מרן הביא את הלשון הזאת בדיוק בשולחן ערוך. אז מה אתה רוצה יותר מזה? כבני חורים לעצמם כשאר אומות העולם, זה לא הגדרה של חילוני? תסביר לי, זה לא הגדרה? בפשטות זה כן? אז ממילא זה פורש מדרכי ציבור. אם פורש מדרכי ציבור, אין מה להתאבל עליו. ככה פשטות הדברים, פשטות הדברים. תכף ניכנס לפלפולים, אבל מפשטות הדברים אין מקום להתאבל עליו. גדולה מזו, מביאה רמה יורדיה סימן שין מם סעיף A. הרגיל לעשות עבירה, זאת אומרת הוא מומר לעבירה אחת. והוא רגיל לעשות אותה, עבירה מדאורייתא. ורגיל לעשות עבירה אחת, אין מתאבלים עליו. עבירה אחת, כותב הרמה, לא מתאבלים עליו. אז כל שכן, אלה שעושים את כל התורה כולה, כמרקחה עוברים על כל התורה, מהחמורות שבחמורות, מהקראת עד השבת, מהסקילה עד החטאת, מהשריפה עד החנק, הכל יש להם. הכל, סתם חילוני מצוי פשוט, אני כבר לא מדבר אחד שאוהב להטריס ולהצבן ולהתגרות. מי דיבר על אלה? שאלה בכלל גיהינם קלה והם אינם קלים, ראש השנה בדף י' זין. תפתחו שם את הברייתא מה אומרת. אני מדבר בפשטות על חילוני מצוי רגיל לעצמו, שככה הוא גדל, תראה מה זה. אז אולי תגיד, רגע, אולי הרמה שאמר אין מתאבלים על מי שיש לו עבירה אחת, מדבר הרמה על מישהו שעושה להכעיס. אבל אם הוא עושה לתיאבון, אולי כן מתאבלים עליו. כתב שם הבית הלל וגם השח, יורד דעה סימן שינמם, אפילו לתיאבון ואין צריך לומר להכעיס. זהו, נגמר. אז אפילו מי שיעשה לתיאבון, אין מתאבלים עליו. עבירה אחת. כל שכן אלה, יש להם הרבה יותר מאשר עבירה אחת. אז אם כתב הרמה על עבירה אחת, מה תגיד על אלה שהם אוכלים חמץ ביום הכיפורים, ואלה שמחללים את השבת ומחללים את המועדים ואת יום הכיפורים, והרי הם כבני חורים לעצמם, וכל שכן אלה שמחטיאים אחרים, כל אלה לא מתאבלים עליהם. זה לשון הגמרא. עכשיו, לא רק הבאתי גמרא, הבאתי המון פוסקים, לא ציטטתי את המקורות כי זה ממש מיותר. בעזרת השם כשיצא השו"ת שלי מרכבות ארגמן בחלק י', אתם תראו תשובה ארוכה, אני חושב שזו התשובה הכי ארוכה שכתבתי בשו"ת שמה, 25 דפים כמעט. רק התשובה הזאת היא כדי להקיף את הנושא מכל הכיוונים. שלא יבוא איזה מישהו יגיד לו ראית את זה, כן ראית את זה, ישבתי על זה כבר המון זמן. כמעט כחודש ימים, רק על הסוגיה הזאת, כדי ללבן אותה מכל צדדיה עדי כיתב ולהוציא דבר מתוקן. מפשטות הגמרא, מפשטות כל הראשונים, ורמב״ם, והכי חשוב, שולחן ערוך שאנחנו הולכים אחריו, לא מתאבלים על מי שפרש מהציבור. מי אלה? כל אלה שעשו אפילו עבירה אחת, כמו שכותב הרמה. כותב הבית הלל והשח, אפילו לתיאבון. אז נגמר. סגרנו את זה מכל הכיוונים, נגמר, אז אין מה להתאבל עליהם. רק מה, אני חשבתי אולי אם הוא יתוודה קודם מותו, אולי אפשר לומר שהוא חזר בו. ואז שפיר יש להתאבל עליו. זאת אומרת, חילוני שכל החיים שלו עשה עבירות, ולפני שהוא נפטר הוא מתוודה. האם אפשר להתאבל עליו כי הוא יתוודה? אז אם הוא עשה וידוי, אולי הוא חזר בו. וכיוון שהוא חזר בו, הרי הוא כמו כל ישראל. וכך כתב החוכמת אדם, הגאון רבי אברהם דנציג. כלל קופנון וב, סעיף ג' אני קורא. הרגיל לעשות עבירה אפילו לתיאבון, אם לא יתוודה קודם אותו, אין מתאבלים עליו. אפילו לתיאבון. אם הוא לא יתוודה, אין מתאבלים עליו. אבל אם הוא יתוודה, מתאבלים. ככה הוא כותב, אם הוא עשה וידוי לפני שנפטר, גם שהוא היה רשע לתיאבון, אפשר לומר אפילו להכעיס, עצם זה שהוא עשה את הוידוי, התחרט, אפשר להתאבל עליו. אבל חלק על זה הגאון רבי יהודה עייש, היה מגדולי רבני אלג'יר, שימש ברבנות, היה הדיין הראשי של אלג'יר, כתב פסקים רבים, הוא התכתב עם רבנים ממרוקו, מאיטליה, ממצרים, ספר זה שלא שבט יהודה זכה לתפוצה עצומה, והרב עובדיה מביא אותו כל הזמן, סימן שין מם, שבט יהודה, כותב שעודם שאין מתאבלים עליהם מחמת עבירה, אין חילוק אם התוודו או לא התוודו, לא אכפת לי אם הוא התוודה או לא התוודה קודם פטירתו, דעבידוי אינו מעלה ואינו מוריד לעניין אבלות. אז הנה נכנסנו למחלוקת אחרונים בין החוכמת אדם לבין רבי יהודה עייש. החוכמת אדם כותב שאם הוא התוודה כן מתאבלים עליו קודם אותו, ולעומת זאת רבי יהודה עייש אומר לא מעניין אותי אם הוא התוודה.
אם הוא התוודה, אז זה לא מזיז. הוא כל החיים שלו היה רשע, נגמר. לא מבין מה רבי יהודה היה שרוצה. מה זה תשובה? אתם יכולים להגיד לי מה ההגדרה של תשובה? חרטה וידוי קבלה לעתיד. זה תשובה. אם הוא עושה וידוי, אז מן הסתם הוא גם מתחרט. לא בטוח. לא בטוח. אני מסופק. מי שעשה וידוי זה בהכרח שהוא מתחרט? לא. אולי יש כאן דקלום דברים באלמה. סתם קורה דברים. וכך מבין רבי דוד הכהן בשוט הרדך, בית בית למד. זה מתחולק לבתים, הספר שלו. ככה הוא כותב על ההלכה שלא קוברים רשע אצל צדיק. דאף על פי שהתוודו אותם רשעים קודם אותם, אפשר שדברים באלמה הם ואינם חוזרים בתשובה. אז ממילא, יכול להיות הוידוי הזה הוא כולו מהשפה ולחוץ. אז איך זה יכול להיות שאתה תבוא עכשיו ותגיד שבגלל שהחילוני התוודה, אז אתה יודע מה, תשב עליו שבעה. אז מה אם הוא התוודה? יכול להיות שהוא סתם אמר את זה. אני בכלל שואל, רגע, מה סתם? אני סתרות להשם אלוקנו. אם הוא אמר וידוי, אמר וידוי. מה אתה רוצה יותר מזה? רק אני שואל, חילוני מצוי, ואני מכיר המון כאלה, הוא יודע מה זה וידוי? אני אומר לכם, מתוך עמי אנוכי יושב, ממשפחה, מחברים, אני בתוך העם אני יושב. אני לא מדבר על כאלה שבאים מדי פעם לבית כנסת. אני מדבר על חילוני רגיל, אולי פעם בא ביום הכיפורים לבית כנסת, הוא לא יודע בכלל שצריך להתוודות לפני שהוא נפטר. אז מה הפשט פה שהוא מתוודה? כנראה מישהו הגיש לו את זה. אמר לו, הנה בוא תיקח, תקרא את זה, זה טוב, כדאי לך לקרוא וידוי לפני המיטה. אם מישהו הגיש לו את זה, מיליון אחוז הוא לא מתחרט. הוא לא יודע שצריך להתחרט בכלל. ולכן, לצרף את העניין הזה של וידוי סתם, אם הוא בוכה, אם הוא אומר בפה, חבל הייתי חילוני, הלוואי אני אקום עכשיו, הרי מה הפשט של וידוי? הפשט זה שאם הוא יקום עכשיו מחוליו, מעכשיו הוא חרדי. זה הפשט של וידוי. זה הפשט של וידוי. שלא מה שאנחנו עושים, חתנו, אבינו, פשענו, לא. וידוי זה, אם הוא קם עכשיו מהמיטה, הוא הופך להיות דתי. אין חילולי שבת, אין בעילת נידות, אין לשון הרע, יש תלמוד תורה. זה נקרא וידוי, אמיתי. בוידוי כזה, רבותיי, חילוני מצוי שמתוודה על המיטה שלו, לזה הוא מתכוון? לא נראה לי. אם הוא באמת מתכוון לזה, הוא מזיל דמעות, הוא אומר בפה, אם השם יציל אותי, אני אהיה חרדי. אז זה בוודאי שיושבים עליו שבעה. אבל אם סתם נקלם את הנוסח הוידוי, והוא בעצמו אפילו לא מבין מה הוא אמר, לא משנה, אפילו שלא יבין מה הוא אמר, אני לא צריך את הוידוי, מספיק לי, חטאתי, אביתי, פשעתי. אבל הרצון שלו שמהיום אני אהיה עבד השם, אם זה יקרה מהיום, אני לא יודע אם זה מה שהוא באמת אומר כשהוא מתוודא. ולכן, בוא נעשה סיכום מסודר. אם הוא מחלל שבת בפרסיה ומת, בלי וידוי, בלי כלום, והוא מחלל שבת בפרסיה, בין לתאבון, בין להכעיס, לפי מה שלמדנו עד עכשיו, כמה שמלן שהוא מת רשע. לתאבון, להכעיס, עשה, לא ידע, אפילו עבירה אחת, הוא מת רשע. אז רשע לא מתאבלים עליו. נגמר. זה דבר א', ב', אם הוא כן עשה וידוי, אז זה תלוי. אם הוא בעצמו ביקש את נוסח הוידוי, או שבעצמו הוא אמר הוא מתחרט, או שניכרים הדברים שהוא בוכה, או מצטער, או אומר, מעכשיו אני אקום, אני אהיה עבד השם, עשה בעצמו את כל הנוסח הזה, בוודאי שהוא צדיק. הוא צדיק? למה? אבל הוא היה רשע, אבל הוא מתחרט. אז יושבים עליו שבעה. אבל אם הוא רק דקלם את הנוסח של הוידוי, מחלוקת. הרב חוכמת אדם כותב, יתאבלו עליו, ורבי יהודה אייש והרב דוד הכהן כתבו לא התאבלו עליו. למה? כי לא ניכר אם הוא באמת חזר בעצמו ממעשיו הרעים או לא חזר. ברור המהלך הזה? עד כאן ברור? יופי. אז אני אמרתי, רגע, אולי נחוש שם עשה תשובה? הרי הגמרא חשה לשם עשה תשובה, לא? איזה גמרא? קידושין. איזה דף? ממתת עמוד ב'. מה היא אומרת שמה? התקדשי לי על מנת שאני צדיק, מקודשת, חיישינן לקידושין, למה? שמה עירר תשובה בליבו. אולי נאמר שמה הוא עירר תשובה בליבו, ועל השמה, אז הרי גם יש רגליים לדבר, הוא עשה וידוי, אז אולי על השמה עירר תשובה בליבו, אנחנו ניתן למשפחה לשבת שבעה. אני לא בטוח. אני אגיד לכם למה.
כי על השם הערער תשובה בליבו, אתה תפתור את הילדים שלו משבוע תלמוד תורה, ואתה תפתור אותם מתפילין ביום הראשון, ואתה תפתור אותם מכל המצוות דאורייתא דרבנן שהאבל פטור בהם, וממצוות, מצוות שבת הקדושה בדברים שבצנעה, איך אתה תבוא על השמה? על שמה עשה תשובה, על זה אתה רוצה לפתור אותו? איך כתב אמר שם חלק ג' סימנון, מילתא דלא שכיחא כלל שרשע יחזור בו, זה נדיר מאוד. טוב, תגיד, יחזור בו סתם, אבל פה הוא כבר לפני המוות. פה לפני המוות. מה אומרים חז"ל בעירובין י"ט? רשעים אפילו על פתחה של גיהינם לא חוזרים בתשובה. היה פעם איזה אחד, כופר שבכופרים, שנא את השם ואת משה עבדו, שנא את התורה, הלך לימד את כל הכפירה שלו, הקים לעצמו כמה תלמידים, הקים לעצמו קט של כופרים, וכל החיים לימד אותם כפירה, איך אין בית דין של מעלה ואין עונשים ולדין ולדיין, ובאנו מהקופים. ההוא כבר הגיע לגיל 96-97, אמר לתלמיד, לתלמיד שלו המובחר, בוא אליי, בא אליו, אמר לו, תשמע, אוטוטו, כבר הוא זקן, לא ידע יום מותו. תעשה לי טובה, אחרי שאני נפטר מהעולם, תקרא עליי קדיש. תקרא עליי קדיש, למה, וואי, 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 מה מחכה לי שם למעלה? אמר לו, כן, בסדר, מאסטרו, אני אגיד עליך קדיש. אמר לו, אתה בטוח? אומר לו, כן. אמר לו, אתה מבטיח? אמר לו, כן. כמה זקן? צח, נתן לו סתירה. יא מטופש, זה מה שלימדתי אותך כל החיים שלך. לימדתי אותך כפירה ואתה עוד מאמין לי? תצא מפה, אתה לא תלמיד שלי. אז זה מה שחז"ל אומרים, אפילו על פתחה של גיהינם לא חוזרים בתשובה. הוא רואה את הגיהינם, הוא אפילו לא מאמין בכלל שהוא הולך לשם. בכל מקרה, זוהר לך לך בדף האינטט עמוד א', כותב הזוהר תח הזה, כמה דחייב היה אקשי קדל בעיה עלמה, כמה עם הקשנים לא רוצים לשמוע על התורה, לא רוצים לשמוע על הקדושה בעולם הזה, החינמי אפילו בשעת הדבאי לנפקה מהעיה עלמה אקשי קדל. אפילו בשעה שהם צריכים לצאת מהעולם המקשים עורף ולא רוצים לחזור בתשובה. זאת אומרת, מה אתה חושב? מישהו אמר לי, אתה יודע מה כל החיים אני אעשה מה שאני רוצה, לפני שאני אפטר, אני אחזור בתשובה ואני נכנס לגן עדן. הרי זה זוהר מפורש בזוהר תרומה כופנון, שיש לו להקדוש ברוך הוא גן עדן מיוחד למי שהיה רשע כל ימיו וחזר בו באחרונה. אבל עד שאתה תגיע לגן עדן הזה, איזה מתקנים אתה תעבור בגיהינם? ובכף הקלע, ובגלגולים, וגם יאמר שאתה תמות באופן שאתה תוכל לעשות תשובה ווידוי, והכי גדול מכולם. אתם חושבים שזה לא זכות שיש לבן אדם לפני שהוא נפטר להתוודות? בוודאי שכן. ומי שאומר הכתב ואשוב, אומרת המשנה בפי עמוד ב' ביומה, אין מספיקים בלידו לחזור בתשובה. אז זה מילתא דפשיטא שאם מישהו לפני מיטתו היה צלול ותחת פוקוס להתחרט באמת, אפילו שהוא היה רשע, איזה זכות יש לו? כנראה היה לו איזה זכות, מגלגלים זכות לזכאי. אבל כמה כאלה יש? רובם רשעים עקשנים כל ימי חייהם, עשו צרות לדת, עשו צרות, אני כבר לא מדבר על שס ופוליטיקה, והם אהבו, לא אהבו את הדתיים, אני לא מדבר על דברים שהציסו אותם, אני מדבר על התורה, שנאו את התורה, שנאו את השם, שנאו את משה עבדו. ביום האחרון שלהם, אומר הזוהר, הם לא יחזרו בתשובה. כל החיים הם היו כאלה. וכך כתב הזוהר וירק ובב, זוהר חדש למד א', נגמר. אז אולי נצטרך לחלק בין כל מיני סוגים של רשעים, וזה מילתא דמסתברא שצריך לחלק בין סוגים של רשעים. רשע להכעיס, רשע לתיאבון, לפי הרמה אמרנו אין מקום לחלק. אני שואל אתכם, דומה זה אחד שחי באיזה קיבוץ ושונא את הדת ושונא את הכל, לאחד שהיה בא לבית כנסת יום שבת, אבל אחר כך היה נוסע למועדונים. יש כזה דבר, אני פעם ראיתי מישהו שעשה קידוש, אני ראיתי בעיניים שלי. עם הכיפה שלו היה מעשן סיגריה. אחרי הקידוש, כיפה על הראש וסיגריה ביד. אני אומר אשרי העם שככה לא, לפחות יש כיפה על הראש. אני לא הסתכלתי על הסיגריה, הסתכלתי על הכיפה, אמרתי ברוך השם גם זה. אבל מה, עכשיו אתה תיתן כלל לכולם שכל מי שחילל שבת בפרסיה אל תשב עליו באבלות. לפי הרמה, כן, הרמה כתב אפילו עבירה אחת. וכתב השח והבית הלל אפילו לתיאבון. אבל אולי באמת יש מקום לחלק כאן. חתם סופר הבן שלו, קראו אותו רבי אברהם סופר. הוא היה הבן הבכור של החתם סופר. יש לו שוט כתב סופר. ביורד היה סימן קופה עין א', הוא נשאל אודות אחד רשע שהיה רגיל לעשות עבירות ומת. להתאבל או לא להתאבל? בדיוק השאלה שלנו.
והוא כתב כלל שתמתי על הכלל שלה. אני כתלמיד אדן לרגלי רבותיו העצומים בקרקע, אני אפר ואפר תחת כפות רגליו, היה אחד מגדולי רבני הונגריה, אבל אני לא מבין את הכלל. בואו אני אשתף אתכם בתמיעה שלי, אולי בואו נקרא קודם מה הוא אומר. מי שרגיל בעבירות לתיאבון, מסתבר שחוזר בתשובה כשהוא מתייסר לפני מיטתו. אבל מי שרגיל בעבירות להכעיס, זה ודאי עומד ברשעו ואין מתאבלים עליו. מה פשוט לו? שרשע לתיאבון חוזר בתשובה. מאיפה לו? מאיפה לו הכלל הזה? מאיפה הוא מביא את זה? למה? מה זה כלל גורף שכל רשע לתיאבון? אם הוא ביקש תביאו לי וידוי, נוסח הוידוי, אם הוא בוכה, אם הוא אומר, אם הוא מתחרט, עוגן, תנו לי משהו להיאחז, אפילו בקל שבקלים כדי להיאחז, נאמר כן, הוא חזר בתשובה, אני שומע. אבל כל רשע לתיאבון הוא חוזר בתשובה לפני שנפטר. מאיפה הכלל הזה? לא נראה לי. שאלות ותשובות הרדב"ז חלק א' סימן קופנם. שאלה מעניינת ביותר ששאלו את הרדב"ז. הגמרא בקידושין במנטט שהבאתי לפני כמה דקות, אומרת שם הגמרא, רשע שאומר התקדשי לי על מנת שאני צדיק, מקודשת או לא? מקודשת. למה? שמה ירר בתשובה. שואל, נשאל הרדב"ז, ובוא נגיד שהחתן צדיק אורגנל חסיד גור שיחסמו את רחוב ירמיה בשבילו והוא צדיק, אבל העדים חס ושלום, אחד העדים רשע מחלל שבת בפרסיה, כאן הקידושים לא תופסים. נשאל הרדב"ז, למה הקידושים לא תופסים? אולי העד ערער תשובה בליבו. הבנתם את השאלה? אתם איתי בשאלה? שאלה מצוינת, מדהימה. כשהחתן רשע, אומרים שמה ירר תשובה לליבו. אז כשהעד רשע והחתן צדיק, אין קידושים. אפילו לא אומרים חיישין, לא חיישין על הקידושים. הקידושים לא תופסים, העדים פסולים. למה? יכול להיות שהעד הזה, הוא באמת ירר תשובה בליבו. מתרץ הרדב"ז דבר כל כך פשוט, תאמינו לי שאני קראתי את התשובה אמרתי איזה שאלה, וכשקראתי את התשובה אמרתי יא איזה שאלה, זה לא להאמין. הוא אומר, כשהרשע אומר בפה התקדשי לי על מנת שאני צדיק, יש רגליים לדבר שהוא חזר בתשובה, הוא אמר על מנת שאני צדיק, אבל העד לא אמר אני העד על מנת שאני צדיק, הוא סתם מחלל שבת שעומד שמה. אם הוא סתם מחלל שבת, האמת תמה על חזקתו, ו-most likely שהוא עדיין נשאר תמה ואין שום רגליים לדבר. אתה רואה שמתי שיש רגליים לדבר, אני מחזיק את זה שהוא חזר בתשובה. כאן רשע לתיאבון שנפטר על מיטתו, אין רגליים לדבר, ובא הכתב סופר ואומר, כל רשע לתיאבון חוזר בתשובה לפני שהוא נפטר. מאיך חיתיתי? מאיפה אתה מביא את זה? אם יש איזה עוגן, משהו לאחז, איזה אפילו ספק קל שבקלים, אני תופס את זה. בסדר, אז הוא חזר בתשובה. אבל אין כלום, ריק, גורניש, נדה. ואתה מביא לי כלל שכל רשע לתיאבון? לא נראה לי. לא נראה לי. אז יסורים, מה זה קשור? למה, הוא יודע בכלל שתחזור לחזור בתשובה? אני כן יודע שצריך לחלק בין רשע גדול לרשע קטן לתיאבון. יש אחד שיש לו תיאבון גדול ויש אחד שיש לו תיאבון קטן. לדוגמה, יש אחד שחוטא לעצמו, ויש אחד חוטא לאחרים, ושתיהם רשעים לתיאבון. אז גם ברשע לתיאבון אתה צריך לתת הגדרות. יש אחד שלא יודע כלום מהשם, כלום, גדל בקיבוץ, לא שמע על השם, שמע שהדתיים נחס, הדת חס ושלום גם ככה, החס ושלום התורה ככה, כלום. וכל ימיו הוא לא היה כדי להכיס, הוא היה לתיאבון הוא נקרא. איך אתה רוצה להגיד לי שלפני שהוא נפטר הוא חוזר בתשובה? הוא לא יודע בכלל מה זה תשובה. הוא לא יודע מי זה הקדוש ברוך הוא. אז מה אתה מספר לי עכשיו כלל שכל מי שהוא רשע לתיאבון ולא עשה כדי להכעיס, מתאבלים עליו כי הוא חזר בתשובה. הוא לא יודע שיש השם. איך הוא יחזור בתשובה? אתם מבינים מה אני מדבר? ברור לכם מה אני מדבר? לא יודע איך הוא אמור לחזור בתשובה אם הוא לא יודע מה זה תשובה. הוא לא יודע מה זה השם, אז ברור שאין לו מה לחזור אם הוא אף פעם לא יצא משם או לא שמע על זה. אז ממילא זה מביא אותנו לטענה שכולם מנופפים לי כאילו היא איזה ג'וקר שפול האוס שמנסח את כל הסברות בעולם, תינוק שנשבע.
היידה, תינוק שנשבע. אז בוא חביבי, נספר לכם מה זה תינוק שנשבע. שוט מרכבות ארגמן בחלק ג', אבן העזר סימן כ"ח, הערכתי בסוגיית החילונים, ודיברתי האם אנחנו מקרבים אותם ובאיזה הזדמנויות, והבאתי שם כל מיני שאלות וכל מיני סברות של רבותינו האחרונים, מתי נקרב אותם, אם הוא חילל שבת לפני אדם גדול או לא, האם הוא היה, אם הוא ידע או לא ידע ואיך באופן, הבאתי מלא, מלא, כל הראשונים תפסו במושלם על פי הגמרא בחולין אי סמכתת עמוד בית עירובין, שמחלל שבת בפרסיה הוא גוי לכל דבריו, נגמר. ראשונים, שש פעמים ברמב״ם, הבאתי את הראש, את הריף, את הבאג, את הריבן, את הרשב"א, את הריבן, כולם כתבו שהוא מחלל שבת בפרסיה, שווה גוי, אותו דבר. אחרונים באו ואמרו, תשמע, זה לא מחלל שבת של היום, זה לא מחלל שבת של לפני 800 שנה. לפני 800 שנה אחד שחילל שבת הוציא את עצמו מהכלל, זה היה דבר מאוד מוזר. אבל היום הוא גדל כך, הוא נולד כך, הוא לא ידע, הוא לא זה, ומנסים לקרב אותם וכל מיני צירופים לקרב אותם. אבל אני אומר, כל מה שכתבתי שם, וכל מה שתמצא את הפלפולים של הפוסקים, של תינוק שנשבע והוא מסכן ולא ידע וכו' וכו', זה בחייו, כשאני רוצה לקרב אותו. אז אני דן עליו האם שותים את היין שלו, האם מותר לאכול את האוכל שלו, האם זה נקרא כמו פת של גויים, כמו תפשיל של גויים, האם זה יין נסך, אני דן עליו, הוא. אצלנו ההלכה היום היא על הילדים שלו אם הם מתאבלים, לא עליו. ולכן מה שייך לבוא להגיד לי עכשיו תינוק שנשבע, לא מדברים עליו בכלל. אני מדבר על הילדים, על המשפחה, האם הם חייבים להתאבל או לא. הבנתם את השאלה? זה בכלל לא, אין לזה שום קשר לסוגיה בכלל. הבנתם מה אני מדבר? יופי. אני רק רוצה לחדד משהו מאוד כדי, לפני שאני מתקדם עם השיעור, כי אני רואה שיש פה כל מיני קופצים למיניהם. זה שאני אומר לא להתאבל עליהם, אני מחמיר או מקל? זה שאני אומר לא להתאבל על חילונים, זה מחמיר או מקל? זה... אין לאיזה עניין. זה או מקל או מחמיר. אני מחמיר או מקל? רבותיי, רבותיי, זה פשוט וברור שאני מחמיר. ברור שאני מחמיר. למה אני מחמיר? אני מחמיר לא לפתור את הילדים שלו ממצוות שבוע שלם. אני מחמיר את זה ש... אם הברייתא במסכת מסמכות אומרת שכל הפורש מדרכי ציבור, אוכלים, שותים, שמחים, לא מתאבלים עליו, אז זה הברייתא, זה כל הראשונים, זה רמב״ם, זה שולחן ערוך, ואני הולך כמוהם. מאיך חיתיתי לבוא עכשיו לעשות לי כל מיני חילוקים ולהגיד לי להתאבל עליו? בטח שאני מחמיר, כי אני מחמיר שהרי בשולחן ערוך סימן שול ממאי כותב שהאונן פטור מתפילין. מי שאבא שלו מת ועוד לא קברו אותו פטור מתפילין. ואם אני אומר שלא צריך להתאבל עליו, הוא מניח תפילין. אם אני אומר שלא צריך להתאבל עליו, הוא חייב בתלמוד תורה שבוע. אם אני אומר שלא צריך להתאבל עליו, הוא חייב בכבוד שבת, אפילו בדברים שבצנאה. מה אני כן מסכים? תינוק שנשבע, מסכן, לא ידעו, אל תתלבש לבנים. אני אמרתי לך להתלבש לבנים? אני אמרתי לך להזכיר אולם בתלפיות ולהביא להקה ולעשות חפלה כשאבא שלך נפטר? חס ושלום, לא אמרתי דבר כזה. למה? תינוק שנשבע ולא ידע ומסכן ושמע, הוא בא מדי פעם, טה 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 טה. זה כדי לא ללבוש לבנים, להתעטף לבנים, לאכול, לשתות ולשמוח. אל תעשה את זה. אבל לפתור אותו ממצוות שבוע שלם, כולל היום הראשון של האוננות, אני אבוא ואני אפתור אותו? הרי יש לו דין אונן, אבל זה אין לו דין אונן לפי ההלכה, לפי כל המפרשים. אז לכאורה לפי זה, יותר אני מחמיר מאשר אני מקל. לכן תדעו לכם, שמי שיגיד בהלכה הזאת שצריך להתאבל על חילונים, הוא מקל. אני, שאני אומר שלא צריך להתאבל, אני מחמיר. ולכן יותר ראוי להחמיר מאשר להקל בהלכה הזאת. איי, אבל הלכה כדברי המקל באבל. תכף נדבר על זה גם כן. עכשיו, מה שמעניין, שיש מקום להקשות עליי הרבה, מהרמה יורד דעה סימן שיניים דה לצעיבה, ואני קורא, מי שרוצה להחמיר על עצמו להתאבל על מישהו, הוא לא חייב להתאבל, אין מוכין בידו. וואי, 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 פילי את כל הבניין. שמעתם מה הוא כותב? עוד הפעם? יופי, תכתוב לך מינוס 5 על המבחן שמה. 10. גם לך תכתוב, מינוס 10. 90. טוב מאוד.
אני קורא עוד הפעם את הרמה. מי שרוצה להחמיר על עצמו להתאבל על מי שאינו צריך, או ללבוש שחורים על קרובו, אין מוכין בידו. זאת אומרת, משמע מותר להתאבל על מי שאתה לא חייב להתאבל. רגע, אבל זה הפך כל מה שאני אמרתי. אני אמרתי שאתה מבטל אותו מתורה, ממצוות, מתפילין. מה זה? מה הולך כאן? מה כותב הרמה? הרמה כותב שאם אתה רוצה להתאבל, הרשות בידך להתאבל. אבל מה? אז יופי. אז אם הוא פטור, אז עכשיו יהיה לו שבוע בלי תלמוד תורה, כי הוא החליט שהוא רוצה להתאבל. קושיה על הרמה. רבי עקיבא איגר פה מביא במקום את הכנסת הגדולה, אז אני הלכתי לפתוח את הכנסת הגדולה, כנסת הגדולה רבי חיים בן בנישתי, והוא כותב ביורה דעה שיניים ד', אני קורא את הלשון. זוכרני שלפני 15 שנה הסתפקתי בזה, הוא היה מרוקאי דרך אגב, והסכמתי בדברים של רשות יכול להתאבל. שכל מה שכתב הרמה שמותר להתאבל זה רק בדברים של רשות, כגון לא להסתפר, לא לקוץ ציפורניו, לא לעסוק בפרקמטיה, כל העניינים האלה שם של רשות. אבל לא ללמוד תורה, או לא לשמש את אשתו בליל תבילה, או לא להניח תפילים ביום הראשון, זה בכלל הרמה לא דיבר על דינונן, אבל לא משנה, זה ודאי שהוא חייב, ולא יכול לנהוג בהם אבלות. והסכימו עמדי כל בעלי הוראה שבעירי. כך כותב הכנסת הגדולה. אז מכאן אתה רואה שהנה, מצאנו יופי את ההלכה הזאת. יצא מכאן שמישהו מחלל שבת בפרסיה, אם הוא מין אפיקורס, מויסר, שונא את השם, מחלל את השבת וגורם לאחרים לחלל, שונא, לא מתאבלים עליו, מניחים תפילין הילדים שלו ביום הראשון עם ברכה, אוכלים, שותים, שמחים, מתלבשים לבנים ועושים חפלה. שימו בצד. אם הוא מחלל שבת בפרסיה, אבל הוא מסכן, הוא לא ידע, הוא היה לו קצת זיקים לתורה, הוא קצת היה תורם, קצת היה בא לבית כנסת מדי פעם, אבל הוא חילל שבת בפרסיה, והוא מת בלי וידוי, אז זה נקרא גם כן רשע, גם שזה היה רשע לתאבון, אבל זה גם כן רשע. והילד שלו חייב בתפילין, לדידי, כיוון שזה מחלוקת האחרונים, אז שעושים תפילין בלי ברכה, והוא חייב בתלמוד תורה, כל שבעה, והוא חייב בכל המצוות מדאורייתא, כל שבעה, אבל אם הוא רוצה בדברים של רשות, יהיה מותר לו. כל שכן, אם כל המשפחה מתאגדת והוא יצא, מה יגידו על הדתיים? זה הכי חמור. פתאום יהיה לו עכשיו אבון של חילול השם, שיותר גרוע מכל האבונות כולם. כל המשפחה שלו יושבת שבעה ביחד. הרי צריך שיהיה גם ראש. ההלכה צריכה להיות עם הראש. מה ברור? מה ברור? אתה הבנת את זה לפני שאמרתי? אין בעיה, חילול השם, אבל הוא ייכנס לחדר ויניח תפילין ביום הראשון. הוא ייכנס לחדר וילמד תורה. מותר מעיקר ההלכה לאבל ללמוד דברים של האבלות, אבל אני אומר אפילו לא דברים של האבלות יהיה מותר לו. וכל המצוות דאורייתא של האבל יהיה מותר לו לעשות את זה בצנעה, שלא יעשה רעש וצלצולים, והמשפחה שלו יושבים שבעה, שילך איתם ביחד וישב איתם. אבל מי שיבוא לנחם אותו, בכלל לא ברור לי שמקיים מצוות ניחום אבלים, כי הוא בעצמו פטור. יש לי איזה בעל תשובה אחד בישיבה שהאימא שלו נפטרה. הלכה. מחללת שבת בפרסיה הכל. לפי הפשט של ההלכה, אוכלים, שותים, שמחים. זה הפשט של ההלכה. אני מהכבוד שהוא תלמיד חכם עצום ונורא, באמת, הוא עצום וגדול. אפילו היה איזו תקופה שלקחתי אותו בתור חברותה שלי. היה עצום ונורא. והלכתי לנחם אותו. ובניחום אבלים, אני לא אמרתי לו את זה, אבל אמרתי, לשם ייחוד קודש הבריחו ושכין תארני, בא לקיים מצוות ניחום אבלים. ואם אין ניחום אבלים, כמעט שהוא לא מצווה לשבת. אז איך יש פה ניחום אבלים אם הוא לא מצווה לשבת? אז איך לי יש מצווה לנחם? הרי הוא לא מצווה. אז למה הוא יושב שמה? לא להרחיק את עצמו מהמשפחה שלו. אבל יש כאן מצווה של לשמח אחר, יש כאן מצווה של גמילות חסדים, אז אני מכוון על מצוות גמילות חסדים, והיא נועם פעמיים, ונגמר. זאת אומרת, לא ברור לי שמי שהוא פטור, יש בו גם מצוות ניחום אבלים לנחם אותו. זה בכלל לא ברור לי, יותר נראה לי של אין. כמו שהגמרא אומרת בכתובות דף י"ז, עולם דיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריות, ולכן ילך וישב איתם וזהו. עכשיו, לעצם העניין של תינוקות שנשבו, אני רק רוצה לחדד לכם איזה משהו, אין לי הרבה זמן, אבל אני חייב לחדד את הטענה הזאת שכולם מנופפים בה, כאילו זה איזה משהו שמנצח את כל הסברות בעולם.
שולחן ארוך, תקשיבו טוב ותעשו לכם סדר אחת ולתמיד בסוגיה הזאת של תינוקות שנשבו. שולחן ארוך יורד דעה סימן ב' סעיף ה'. מומר להכעיס אפילו לדבר אחד, או לחלל שבת בפרסיה, דינו כעובד כוכבים. לכאורה, היה אפשר לומר שמה שהוא פתח מומר להכעיס הולך על כל ההלכה. זאת אומרת, מומר להכעיס אפילו לדבר אחד, או לחלל שבת בפרסיה. על מחלל שבת בפרסיה, על להכעיס זה גם על המחלל שבת בפרסיה, או גם על הדבר אחד? הבנתם מה אני שואל? עוד הפעם. אתם צריכים שיעורי ערב. וואו, מה יש לכם? עוד הפעם. מומר להכעיס אפילו לדבר אחד, או לחלל שבת בפרסיה, הרי זה כמו גוי. מומר להכעיס הולך רק על זה, ואני קורא את שתי אלה ושם פה נקודה. מומר להכעיס אפילו לדבר אחד, פסיק. ואז מחלל שבת בפרסיה אפילו לא להכעיס. או, אני מוריד את הפסיק, וזה מומר להכעיס אפילו לדבר אחד, או לחלל שבת בפרסיה, כל זמן ששתיהם זה להכעיס, אז הוא כמו גוי. מה אתם אומרים? טוב, בסדר. אתם, יפה מאוד שאתם, יש לכם רעיונות לשפוט לכף זכות, אבל כל מה שאתם חושבים זה הפוך. בית יוסף יורד דארש סמכת, מחלל שבת בפרסיה, אני קורא את הלשון של מרן, לא חילקו בין לתאבון ולהכעיס, אלא בשאר מצוות, אבל עבודה זרה וחילול שבת בפרסיה, בין אם עושה להכעיס, בין אם עושה לתאבון, הרי הוא כמו גוי לכל דבריו. אין את החילוק הזה בכלל במחלל שבת. תשימו טוב, תשימו טוב לב, תשימו טוב לב רבותיי. אחת ולתמיד. לא חילקו בין לתאבון ולהכעיס, אלא בשאר המצוות. אבל עבודה זרה ומחלל שבת בפרסיה, הרי הם כמו גויים לכל דבריהם, אפילו אם עושה לתאבון. אז בכל מקרה, אין בכלל עניין של חילוק בין להכעיס ללא להכעיס, בין לתאבון. חילל שבת בפרסיה, כן יש חילוק בין מחלל שבת לא בפרסיה. מדליק סיגריות בבית שלו, רואה סרטים בבית שלו, זה דינו קל יותר. אני מדבר על מחלל שבת בפרסיה, במקום שיכולים 10 מישראל לראות אותו, אפילו לא ראו אותו. אבל הוא עושה את זה במקום שיכולים לראות אותו, הרי זה הוציא את עצמו מכלל ישראל. הרי הוא זה גוי. אז אולי נדון אותו כמו אנוס. אני שואל, אחד גדל בקיבוץ, כל החיים שלו שמע את הדתיים, השמצות של התקשורת, שנאה לדתיים, ובלי סוף השמצות. הוא יהיה לו חשק ללכת לבדוק מה זה דת? הוא רואה את הדתיים כמו מפלצות, הוא רואה את הדת כמו דאומניזציה שעשו לכל התורה. אז אולי הוא אנוס. כמו שהרמב״ם כותב בהלכות ממרים פרק ג' הלכה ג' לעניין הקראים, שהבנים של הקראים לא למדו, לא יודעים כלום. אז אולי יש מקום לשפוט גם את אלה לכף זכות, את החילונים, שהם כמו הקראים. אני מגמגם בזה. יום כיפור האחרון התפרסם בכלי התקשורת ש-60% מהציבור בישראל מתכוונים לצום ביום הכיפורים. שמעתם איזה בשורה טובה? 60% מהציבור בישראל. כמה מתוכם זה דתיים? לא יודע. בפרסומת הם לא הביאו שמה. בוא נגיד חצי. 30%. 30% האחרים שמתכוונים לצום ביום הכיפורים. מי אלה בדיוק? אני שואל אתכם, מי אלה? חילונים, שמחללים שבת וצמים ביום הכיפורים. רגע, אני שואל עכשיו, למה הם צמים ביום הכיפורים? הם מאמינים או לא מאמינים? מאמינים. אף אחד לא מתענה סתם 25 שעות. מאמינים. רגע, אם הם מאמינים, זה כבר לא תינוק שנשבע. כל ההגדרה של תינוק שנשבע, שמביא הרמב״ם לעניין הבנים של הקראים, זה מישהו שאין לו מושג מהיהדות. הוא לא יודע כלום. נמצא שעצם זה שהם צמים ביום כיפור רק מוכיח שהם מאמינים שיש השם. אז למה הם לא שומרים את מצוותיו? יצר הרע, כל אחד והסיפורים שלו. אבל אתה מאמין שיש השם? אז אתה כבר לא תינוק שנשבע. נגמר. זה כבר לא הגדרה.
אתם חייבים לעשות סדר בראש שלכם אחת ולתמיד, שתינוק שנשבע מדובר על אחד שאין לו מושג מהיהדות כלום. אם יהיה אחד כזה באמת, שאין לו מושג, לכאורה צריך לשפוט אותו לכף זכות. הוא לא יודע כלום. אני מגמגם בזה שהוא לא יודע כלום. למה? קודם כל, אני רוצה להכיר לכם את הלשון של הרמה, כדי להסתים אחת ולתמיד את הפיות של אלה שתמיד קופצים לי בשיעור עם כל מיני סברות שחושבים שהם צדיקים, ששופטים לכף זכות ואין להם מושג בין מימינם ובשמאלם בהלכה. הרמה יורד יער קנ"ט סעיף ג', תינוק שנשבע בין הגויים אינו יודע מידת ישראל כלום. שמעתם את זה? זהו, נכנעתם אחת ולתמיד. תינוק שנשבע לבין הגויים ואינו יודע מידת ישראל כלום. כך פוסק הרב עובדיה עדיין, שהיה גאון עולם פה בדור האחרון, היה ראש בתי אבות הדין של ירושלים, והיה ראש המקובלים בשו"ת יסכילא לפני חלק ח' סימן י"ט. כך פוסק המנחת אלעזר חלק א' סימן ע' ד', חמדת יוסף חלק ד' קמ"ח. באמת הוא לא יודע, אם הוא באמת לא יודע כלום, אז הוא תינוק שנשבע. עכשיו אני שואל אתכם, 30% הוצאנו אותם מתינוק שנשבע. נשאר לך 40%. איפה 40% האלה שלא צמו ביום הכיפורים? ערבים? ערבים. אלה שלא צמו ביום הכיפורים, ה-40% האחרים, איפה הם? למה הם לא צמו? כל מיני רוסים שהביאו מרוסיה. עזבו, 30% מהם זה גויים ישראלים. מה עם ה-10% האחרים? איפה הם? אז אולי אותם נשפוט שהם תינוקות שנשבו. מה אתם אומרים? אולי אותם נשפוט לתינוקות שנשבו? בגלל שהם לא יודעים כלום. הם אפילו לא צמים ביום הכיפורים. אז הם אפילו לא יודעים מה זה יום הכיפורים. מה אתם אומרים? יביע עומר חלק י' דור החיים סימן נ', ואם לא הספיק כל הארטילריה שהבאתי לכם היום, אז זה המסמר האחרון בארון. הרב עובדיה, עכשיו להקשיב מה הוא כותב. בזמננו שהכל רואים שיש בתי כנסיות ובתי מדרשות, ועיניהם רואות יהודים רבים חרדים לדבר השם, שומרי שבת כהלכה כן ירבו, ובכל זאת לא נרתעים מחלל שבת בפרסיה, כולם דבריהם כמו גוי לכל דבריהם, ואין לדון אותם לכף זכות. הנה בבקשה. יביע עומר חלק י' דור החיים סימן נ'. אז היה לך לשאול, בונה, מה אתה עכשיו חי לך באוסטריה, אוסטריה? מה אתה חי לפני 800 שנה על איזה אי בהוואי? איפה אתה חי? יש היום מדיה ככה עד הבית שלך, הכל במכשיר אחד ביד שלך, בסלון שלך מול הטלוויזיה שלך. למה לא פתחת לראות? למה לא שאלת? למה לא התעניינת? אז עצם זה, אז אתה רואה שגם על ה-10% האלה לא היה ניחא לרב עובדיה לשפוט אותם שהם תינוקות שנשבו. אותם 30% שאמרתי, עצם זה שהם שומרים את היום הכיפורים, זה מוכיח שהם לא תינוקות שנשבו. טוב, תלך על אלה שהם לא שומרים את יום הכיפורים, גם הם לא תינוקות שנשבו. למה? איפה אתם? איפה היה לכם עיניים, ראש חושב? לא ראיתם אנשים מזדקנים, מתקערים, מתים, הולכים? למה לא פתחתם לבדוק מה קורה? לא בדקתם? אז זה מוסיף תומה על תומתם. זה מה שיצא. עכשיו, עד כאן אמרתי את דבריי. ותאמינו לי, אם אני אומר, אני ישבתי על זה הרבה זמן על הסוגיה הזאת, אז ישבתי הרבה זמן על הסוגיה הזאת. זה לא אנשים שבאים לכאן ומחווים לדעתם, ולא ישבו כלום בכלל על הסוגיה. אני ישבתי עליה ואמרתי לכם, כתבתי 25 דפים פסק על ההלכה הזאת, אז באמת, עקפתי אותה מכל הכיוונים. ואחרי שגמרתי לכתוב את מה שנראה לי, כמו שאני עושה תמיד בתשובות, אז יצאתי לרבותינו לראות מה הם קדמו. וראיתי באחרונים מערכה מול מערכה, המון אחרונים, זה כנגד זה, אלה אומרים שלא, קודם כל אין מחלוקת על רשע. אני מדבר רשע, מין, אפיקורס, מויסר, אחד שהוא רשע להכעיס, כולם מסכימים שלא מתאבלים עליו. כל השאלות נופלות תמיד, על רשע לתיאבון שקצת בא לפעמים בבית כנסת וכאלה. אבל הוא מחלל שבת בפרסיה. אם הוא עושה הכל חוץ מלחלל שבת בפרסיה, עוד אפשר לשפוט אותו לכף זכות. אבל על מחלל שבת בפרסיה אין מנוס, אין תקנה. אז עכשיו אני ראיתי המון פוסקים שאומרים שעל מחלל שבת בפרסיה
כן צריך לשבת עליו שבעה, כי הוא לא ידע וכו' וכו', וכל מיני דברים כאלה שלא יודע. הרי אני אמרתי שכל הצירופים האלה, ניחא כשהוא חי, אבל כשהוא מת בכלל הוא לא האישיו. מי שהאישיו כאן זה האבלים, לא הוא. אז מה שייך עכשיו לצרף? לא משנה. ואז ראיתי המון אחרונים אחרים שסוברים, לא יושבים עליהם שבעה. מה אתה רוצה שנטייח, נעשה כדי להתייפייף לפני התקשור? מה אתה רוצה שנעשה? מה? זה שולחן ארוך, איך אתה תפתור אותו מתלמוד תורה כל שבעה? איך אתה תפתור אותו מתפילין ביום הראשון שהוא חייב? איך אתה תפתור אותו ממצוות עונה בליל תבילה? זה הכל מצוות עשה דאורייתא שהוא חייב בהם. זה ראיתי מערכה מול מערכה. עכשיו, להביא את כולם או אפילו מקצתם, אין זמן. אין זמן. אז תגידו לי, אחרון אחד שאתם רוצים שאני אביא לכם מה הוא חושב. אחד, תבחרו רב אחד שהכי אתם רוצים לדעת מה הוא סובר בסוגיה הזאת. הרב עובדיה, כמובן הרב עובדיה, איך לא הרב עובדיה? גאון הדור, פאר הדור, מאור הדור, ודאי שהוא מכריע אותנו בכל הסוגיות, רק מה נעשה? שלא בכל מקום אנחנו מוצאים מה הייתה דעתו, הרב עובדיה. אז בואו תקרא, אני אקרא לכם מה כן מצאתי. חזון עובדיה, אבלות חלק א', עמוד תף קוף למד ח'. לכאורה, אין להתאבל על מומר מחלל שבת בפרסיה. אך באמת שקשה מאוד לומר לקרוביו שלא יתאבלו. ככה הרב עובדיה אומר. מהפשט לא צריך להתאבל עליו, אבל קשה לומר לא להתאבל עליו. דאיקה למי חש משום איבה. הם יסנו אותנו אם נגיד לא להתאבל עליו. וצריכים אנו להסתמך על מה שכתב הרמב״ם, שאין ראוי להרחיק מחללי שבת וצריך לקרב אותם וכו'. ועוד יש להסתמך על החזון איש ביורי דעה שאנחנו לא יודעים להוכיח אותם וכו'. עד כאן הוא כתב. מה הוא סובר? שמתאבלים או לא מתאבלים? מה הבנתם ממנו? מה משמע מהפשט? לכאורה, ככה הוא כתב. אין להתאבל עליו. אבל קשה לומר לא להתאבל. ונסמוך על כולם וכולי וכולי. אז לפי שורה תחתונה אחרי כל הפלפולים, הוא אומר להתאבל או לא להתאבל? אני חושב שהכוונה של הרב עובדיה זה באמת אנחנו נסמוך על קירוב רחוקים וכולי כדי לא ללבוש לבנים, לא להתעטף לבנים, לא לאכול ולשמוח, אבל לפתור אותו ממצוות כל שבעה, מהיחידתי. ככה נראה לי שזה הכוונה, אפשר להתווכח איתי. אפשר להתווכח איתי. לכן אני אביא לכם את מה שעוד הוא כתב שמה, בעמוד תף קוף מם. מומרים לשאר עבירות, כגון לאכול נבלות רפות וכיוצא, אם עושים להכעיס, אין מתאבלים עליהם. אם עושים לתיאבון, כתב מאריאש בשבט יהודה, שהם מתאבלים עליהם. אבל, הרב עובדיה חוזר בו בסוף, מצאתי במורדכי שכתב שאוכל נבלות לתיאבון, אבי בכלל פורש מן הציבור. והרב עובדיה הניח את ההלכה הזאת שם בצריך עיון. לא הכריע אם להתאבל או לא להתאבל. איי, אבל הרב עובדיה, לפי דעתי מה שהוא אומר, זה לא צריך להתאבל, אבל איי, אבל אי אפשר להגיד לקרוביו, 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 אבל אתה חייב תפילין, אתה חייב תורה, לקרוביו. אם תרצו להתעקש איתי, לא, זה לא הפשט, כי אתם מתים על זה לעצבן אותי, זה כיף לכם לעצבן אותי, אז לא הניחני רוח בטני לבוא לשיעור הזה אם לא יהיה לי איזה פול אוס, כדי להראות לכם מה זה אחת ולתמיד. שוט מעיין עומר, רבותיי, מעיין עומר של הרב הגאון, הרב נקי שליטה, שהיה הולך אצל הרב עובדיה כל יום שישי, והיה הולך ומביא שאלות של אנשים, וכתב 12 כרכים, רק שאלות ששאלו את הרב עובדיה בעל פה, והוא ענה להם בעל פה, ושאלות, תשובות קצרות בעל פה, על שאלות ששאלו אותי ישר ולעניין. פתחתי שם, ובואו תראו מה מצאתי. שוט מעיין עומר, חלק ד' פרק ו' סימן א', זו השאלה. תקשיבו טוב לשאלה. כאשר יושבים שבעה על אדם שהיה מחלל שבת, האם מותר ללמוד תורה? שמעתם את השאלה? מחלל שבת בפרסיה, האם מותר ללמוד תורה? תשובה,
מותר לך תחילה. סימן נונטט. אדם שנפטר אחיו הגדול, והוא היה מחלל שבת בפרסיה, האם מותר ללמוד תורה בתוך שבעה? תשובה, מותר ואפילו שבעה אינו צריך. לא משנה. עוד סימן קוף צדיק וב. אתם יודעים איך קפצתי עד התקרה שמצאתי את זה? אני קורא סימן קוף צדיק וב. כאשר קרוב משפחה היה מחלל שבת, האם יש לקרובו דין עונן שאסור להתפלל ולברך? זה כבר על העוננות, על היום הראשון שהוא עונן. תשובה, יתפלל ויברך. בבקשה, מופת הדור, הרב עובדיה, גאון עוזנו, הנה דעתו, מה אתה רוצה יותר מזה? אם אני אומר... חזרה לעיר שלו, אני אעיף אותו. עם המתקות, עם המתקות. אבל אם הרב עובדיה אומר... בסדר. אז הבאתי לכם, הנה דעתו של הרב עובדיה, הוא לא הביא את כל הפלפול הזה, אתם רואים שבחזון עובדיה הוא בכלל הניח בצריך עיון. אבל הלכה למעשה, כששאלו אותו מה לעשות, הנה הלכה למעשה. כל התשובות במעיין אומר זה הלכה למעשה. והוא אומר, לא צריך שבעה, הוא אומר, יתפלל ויברך כשהוא עונן ביום הראשון, הוא אומר, אפילו לשבעה לא צריך, וגם דברי תורה מותר ללמוד לכתחילה שבעה ימים, אני מחלל שבת בפרסיה. נגמר. רגע, אבל הרב עובדיה אומר כל מקום, מה, מה? הרב עובדיה חזר בו, היה צריך לכתוב, היה צריך להודיע את זה, לא? אומר הרב עובדיה לפי מעיין בהלכה, אני לא יודע אם זה ספר ההלכה שמסתכל. אז הרב עובדיה צריך להודיע שהוא חזר בו. הוא לא חזר בו, הוא לא פסק כלום בחזון עובדיה. הוא לא חזר בו, הוא לא חזר בו. הוא לא גילה דעה, הוא לא גילה דעתו בחזון עובדיה. לא, הוא לא גילה דעתו, ואחר כך הבאתי את מה שהוא ראה במרדכי. ככה הוא כתב בעמוד תקוף למד ח' ואחרי זה בעמוד תקוף מם הוא כותב שהוא ראה את המרדכי שאמר שאין מקום לחלק מן להכיס לתיאבון ושם הוא השאיר את זה בצריך עיון והוא לא פסק מה לעשות. אז הוא לא פסק, אבל במעיין אומר שזה ספר הלכה למעשה, אנשים שאלו אותו למעשה מה אני אעשה תכלס, לא פסק תקן תכלס, נו אבא מת, היה מחלל שבת פרסיה, אני אתפלל או לא, אני אלמד תורה או לא, אמר אפילו לשבעה אינו צריך. אז מה יש יותר מזה? מה אתה רוצה? אתה רוצה אתה רוצה לשרוף את המעיין עומר? אני לא מבין מה אתה רוצה. בסדר, אתה חושב שהרב עובדיה, אז בתחילת המתים תבוא, תגיד לרב עובדיה, תשמע, היית צריך. לא, מה אתה, מה אתה, תגיד לנו מה לכתוב ולא לכתוב. זה תשובה ששאלו אותו הלכה למעשה, והוא אמר הלכה למעשה, לא צריך שבעה. מה אתה רוצה יותר מזה? מה? זהו זה. זה, הבאתי לכם שלוש מקורות במעיין עומר. איי, אבל תגידו לי, אבל הרב עובדיה תמיד הוא לקרב, הוא תמיד בשביל לקירו. אתה רואה שלא בכל מקום תלוי מה מדובר. חוץ מזה, מי מדבר עליהם? מי מדבר על החילונים? אנחנו מדברים על הילדים שלהם, אם הם צריכים שבעה או לא צריכים שבעה. אז רבותיי, סתם במאמר ממוסגר, כף החיים נפטר בסימן קי"ז ביורה דעה. בסימן קי"ז נפטר כף החיים לבית עולמו והתבקש לישיבה של מעלה. הוא לא סיים את קי"ט, הוא לא סיים את ההלכות שלו. ואז אחד מהצאצאים של כף החיים ביקש מהרב עובדיה להשלים את זה עד קי"ט. לא משנה שהיה בלגן, לא אכנס אתכם לפוליטיקה עכשיו, תמיד חייב להיות בלגן. לא משנה, אני לא רוצה להכנס אתכם לפוליטיקה. בכל מקרה, היה בלגן, מה פתאום ביקשו מהרב עובדיה וזה, והיה איזה רב צעק, לא משנה, לא רוצה עכשיו להכניס בלגן פה. אז עכשיו, מה קרה שם? היה שם איזה תלמיד סורר ומורה שם, היה שם. בכל מקרה, אז עכשיו, מסימן קי"ז מאמצעיתו עד קי"ט, הרב עובדיה השלים את המלאכה בכף החיים. לכן ראיתי מישהו שעשה איזו שגיאה מביכה, שהוא הקשה על כף החיים מכאן, על כף החיים מכאן, והוא לא יודע שבכלל הכף החיים הזה, זה בכלל הרב עובדיה כתב אותו, ולא הכף החיים הזה כתב אותו. לא משנה. בכל מקרה, קי"ט סעיף למתת, כותב הרב עובדיה, שם בכף החיים, שזה הוא. ודאי לא שייך במומרים לחלל שבת בארץ הקודש, לשפוט אותם לכף זכות, אשר באבונותינו הרבים באו פריצים ויחללוה ברגל גאווה באוטובוסים ומכוניות ואישון סיגריות בשבת קודש בראש כל חוצות, ומי שיוכיח אותם דמו בראשו חס ושלום, ואלו ודאי כעובדי כוכבים לכל דבר ואין להקל איתם כלל.
הנה, בבקשה. איי, אבל אמרנו שהוא כל הזמן מקרב. תלוי במה, תלוי במה. יש כאלה רשעים להכעיס. אז זה בוודאי מה להקל איתם. יביע עומר חלק יהוד בזמננו, ואת זה קראתי לכם לפני זה, שהם רואים בתי כנסת, בתי מדרש, ורואים יהודים, ושומרים תורה, ובכל זאת הם מחללים שבת, יש לדון אותם כעקום לכל דבריהם. בבקשה. אז לפי זה יוצא שכך היא דעתו של מרן הרב עובדיה, כל שכן אם נצרף שהחברה קדישה, המת נמסר לחברה קדישה, אז כבר אין עניין על העוול. כל העניין של העוולות, על העוננות לפחות, זה שהוא יטפל. אבל אני מסרתי אותו לחברה קדישה, אני כבר פטור מזה, אז אתה יכול כבר לקיים מצוות. וכל שכן אם המת לא מת, מת ביום אחד ונקבר ביום אחר. שאז זה עוד יותר קל להגיד למשפחה להניח תפילין. רבותיי, סתם מאמר ממוסגר. הלכה לגמרי ממוסגרת, אבל תזכרו אותה, שעוד 120 שנה תצטרכו אותה. מי שנפטר אבא שלו, אפילו היה שומר שבת, ונפטר ביום הראשון, ונקבר ביום השני, אז ביום השני, אפילו שאבא לא נקבר, אז הוא ודאי הוא שהניח תפילין. גם ביום הראשון כדאי לו להניח תפילין בלי ברכה, כי הוא לא נקבר ונפטר באותו היום. וככה הרב יעקב יוסף אמר לנו פעם אחת, אז זה כדאי לעשות את זה. אז זה כשלא לא יבוא ולא יהיה שתצטרכו את זה. בכל מקרה, כאן ודאי, הרב עובדיה, יש פרט אחד שאני חולק עם מה שהוא כתב בחזון עובדיה, וכתלמיד עדן לרגלי רבותיו העצומים בקרקע אני חולק על זה, אין לי זמן להסביר לכם את המחלוקת, רק את הפסיקי ההלכה. הוא סובר שמותר לברך דיין האמת, על מחלל שבת בפרסיה שנהרג ואתה מצטער, אז הברכה דיין האמת היא על הצער שלך. ככה הוא כותב הרב עובדיה, והוא מביא את רבי יעקב קמינסקי, וככה הוא כותב. הבאתי הרבה אחרונים שחלקו על זה, וסברו שמה פתאום, אם כתוב בגמרא, אוכלים לבנים, לובשים לבנים, אוכלים, שותים ושמחים, אתה חייב לגרום לעצמך להיות שמח. ואם אתה חייב לגרום לעצמך להיות שמח, אתה לא יכול לברך דיין האמת. ולכן באופן כזה הרב עובדיה סובר שכן מברכים דיין האמת על חילוני שנפטר אם אתה מצטער, ולדידי אין אפילו מה לברך עליו דיין האמת. מי שתרם את הגוף שלו למדע, מסר את הגוף שלו לשריפה, זה ודאי לא מתאבלים עליו, זה ודאי מניחים תפילין עם ברכה ביום הראשון, זה כפר בתחיית המתים, וזה פשוט וברור. עכשיו, יש איזה ספר אחד של הלכות מהאחרונים, קיצורי הלכות יש לו על הספר הזה, ויש לי מה להעיר על הדברים שהוא כותב שמה. כמובן שאני לא אביא את השם שלו עכשיו פה לשיעור ולא את השם של הספר, למה אחרי זה יהיה פה חגיגות וגם אין לי כוח לחגיגות, אבל פשוט הבאתי. הוא מביא את כל מי שבא לו והוא חולק. אז כמובן דרכה של תורה בכבוד, בכבוד רב אני חלקתי ולא נראה לי. הוא כותב כך. בזמן הזה מתאבלים כרגיל על כל מי שהיה רשם ומחלל שבת בימי חייו, ועבר עבירות רבות, שדין רוב החילונים בזמננו כדין תינוקות שנשבו. זה מה שהוא כתב, ועד כאן הראינו שאפילו הרב עובדיה סובר שלא צריך, והראינו את כל ההלכה מפה שנראה יותר שלא צריך לעשות בכלל שום דבר על אחד כזה. רבותיי, קדיש, האם אומרים קדיש על רשע? רשע רשע. מי? אפיקורס, אומרים עליו קדיש או לא? יועיל לקדיש שאומרים עליו או לא? תיקון הנפטרים, הבאתי בשוט שלי בחלק ו' יורד דעה סימן חפתת שפשיטה שזה מועיל. אבל מה יהיה הדין על קדיש? האם קדיש כן יועיל על רשע גמור? האם מועיל או לא? אז בשוט שלי בחלק ה' יורד דעה סימן כ"ו, כתבתי שגם קדיש יועיל על רשע גמור, גם כן יהיה לו איזה הצלה, לכן אין מקום לחלק פה, וראוי ונכון לעשות קצת תיקונים וקדישים גם על רשע גמור, גם על רשע מחלל שבת בפרסיה, גם על רשע להכעיס, ורחמיו על כל מעשיו. אבל הלכות אבילות לא קשור לכף זכות, זה משהו אחר, זה הלכה גרדה, הלכה יבשה, זה לא קשור כבר לכף זכות, ולכן היה תמוע לי מה שכתב אותו אחרון, וכמובן יש מה להקשות עליו. רבותיי, מסקנות של השיעור הזה, הלכה למעשה, מסקנות סופיות, אחרי שדיברנו ופלפלנו, נושא מיוחד, נושא קצת רגיש, דינמי, שהוא מאוד קרוב אלינו לצערנו, בושתנו וחרפתנו בדור הזה, אבל מצד שני צריך לשמוח על הבעלי תשובה. מה הלכה למעשה מכל השיעור? אז חמישה, האמת שיצא לי 15 הלכות,
מכל מה שכתבתי, כתבתי שם על הקריאה, אם קוראים או לא, ועל הברכה, ועל 15 הלכות, כשהגיע יצא הספר רשות שלי בחלק י', תוכלו לראות את זה בתשובה האחרונה ביורדיה. אבל בינתיים, 5 הלכות מצויות כדי שידעו מה לעשות עד שיצא השוט, מי שרוצה לדעת חוות דעת יעניה. מי שכפר באחד מעיקרי התורה, או תרם גופו למדע, או מצווה לשרוף את גופו, או רשע להכעיס, או מין, אפיקורס, או נשא גויה, או יהודיה שהתחתנה עם גוי. כל אלה וכיוצא בהם, אין מתאבלים עליהם, קרוביהם חייבים בכל המצוות גם ביום הראשון, ובשאר ימי השבעה, אין להם דין עוננים ואבלים, מניחים תפילין עם ברכה ביום הראשון, אפילו שיום המיטה ויום הקבורה הוא אותו יום, מניחים תפילין ויכולים גם לחגוג וללבוש לבנים ולהתעטף לבנים ולאכול ולהזמין אולם בתלפיות. עד כאן ברור? זה על רשעים, מינים, אפיקורסים, שונאי דת, משמיצים, כל האלה. אלה ודאי, על זה אף אחד לא חלק. הלכה שנייה. רשע לתיאבון שחילל שבת בפרסיה, נחלקו האחרונים אם להתאבל עליו או לא להתאבל עליו. יש צידדו להתאבל עליו. כתב סופר, שבט יהודה, ציצל יזר, אמת ליעקב, ועוד כמה אחרונים שאני לא רוצה להזכיר את השם שלהם. והם אלה שכתבו כן להתאבל עליו. ויש הרבה אחרונים שכתבו שרשע מחלל שבת בפרסיה, אין מקום לחלק בין תיאבון להכעיס. מי שיכתוב דבר כזה בספר שלו, הוא יגיד דבר כזה בדרשות שלו, שיש מקום לחלק בין לתיאבון להכעיס בחילול שבת, הוא לא יודע אות א', הוא לא יודע כלום. כי אני קראתי לכם עכשיו בית יוסף מפורש בקוף נונטט שכתב מפורש שלא מחלקים בין רשע לתיאבון להכעיס בחילול שבת, רק בשאר המצוות. אז אפשר לדון, ידע, לא ידע, נו נו נו, אבל תיאבון אין מה להכניס פה בכלל. יש כתבו שרשע מחלל שבת בפרסיה לתיאבון, הוא בכלל הגדרת הרמב״ם כבני חורים כשאר אומות העולם, שההלכה שאין עוננים ואין מתאבלים עליהם, ככה הבינו כמה מגדולי האחרונים. שח, בית הלל, חוכמת אדם, שבט הקהתי, שבט יהודה, אבני ישפה, באר יהודה, באר משה, עשה לך רב, שמחת יהודה, והרב עובדיה יוסף, לפי מה שהבאתי במעיין עומר, ומהדקדוקים שדקדקתי בחזון עובדיה, אבל אני לא זריך לחזון עובדיה, אחרי שבאו דברים ברורים במעיין עומר. וככה נוטה דעתי הענייה. מה יהיה אדם? לפי זה, סתם רשע מחלל שבת בפרסיה, וכל שכן שהוא לא התוודה, וכל שכן שהוא לא נמסר לחברה קדישה, לא נוהגים עליו דיני אבלות. מה אני יכול לעשות? רגע. אבל לעניין תפילין ביום הראשון, כיוון שיש מחלוקת אחרונים, יניח בלי ברכה. זה תפילין, כי ברכות בלאו הכי לא מעכבות במצוות. אז יניח בלי ברכה ביום הראשון את התפילין, והוא לא פטור מתלמוד תורה כל שבעה, והוא חייב במצוות כל שבעה, אבל, אם המשפחה שלו יושבת שבעה, והוא רוצה לשבת איתם, מותר לו בלשון רשות ללכת ולשבת איתם, ולעשות במצוות של רשות. כמו מה? חליצת מנהלים שלו, להסתפר, לא לקוץ ציפורניים, לא לעבוד, בדברים של רשות, אבל למצוות הוא חייב בכל המצוות, וזה פשוט וברור. טוב גם שהוא ילך ליד החברים שלו והמשפחה שלו וישב איתם באבלות, אולי ידבר דברי תורה לעילוי נשמת המת, אולי הלב שלהם ייפתח ויחזיר אותם בתשובה באותו הזמן, גם לא יגרום חילול השם, שזה הכי מסוכן מכולם, אבל הלכה למעשה יבשה הוא פטור מהמצוות. מומר לתיאבון גם לא לובשים לבנים ולא מתעטפים לבנים, זה מילתא דפשיטא. הלכה אחרונה, אם רוצה, זה קראתי לכם, ודבר אחרון, זה מה שכבר דיברנו, קדיש ותיקונים וכל האלה עושים על כולם בשווה, גם על רשע לתיאבון. הקדוש ברוך הוא. דווקא שבנים חזרו בתשובה, חילונים שישבו. כן, כן, אנחנו מדברים על חרדים. למה חילונים לומדים תורה? שאתה אומר לי, אתה פותר אותו מתלמוד תורה כל שבעה, אז מה, אתה, הוא חילוני לא מתורה? חילוני מניח תפילין? שאתה צריך להתפלפל איתי עכשיו על יום הראשון אם הוא מניח תפילין? אז זה מלתא דפשיטא שהבנים חזרו בתשובה. רבותיי, עד כאן ההלכה, מקווה שהדברים יצאו ברורים, שלא תצא תקלה תחת ידינו, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו שכל עם ישראל יחזרו בתשובה שלמה במהרה בימינו אמן.